איך ניתן אה, לעזור למערכת החיסון להילחם בגידולים סרטניים? אז אנחנו יודעים שבעצם אה, כבר הרבה שנים חוקרים את מערכת החיסון, ומערכת החיסון היא מערכת שמסוגלת להגן אה, על הגוף לפני איומים שבאים מבחוץ, כמו חיידקים או וירוסים. אחת השאלות המרכזיות שהיו, האם תאים ממערכת החיסון מסוגלים לזהות ולהרוג תאים סרטניים? למה? יש כאן דילמה. למערכת החיסון, מערכת החיסון היא כמו צבא, היא פועלת לפי עקרונות. ואחד העקרונות שיש למערכת החיסון זה לא לפגוע בעצמי. אנחנו יודעים שפגיעה בעצמי מובילה למחלות כגון מחלות אוטואימוניות. טרשת נפוצה, דלקת פרקים, סכרת. אנחנו יודעים שבעצם מערכת החיסון נמנעת בדרך כלל לפגוע בעצמי. מצד שני, תאים סרטניים מתפתחים מרקמה עצמית. אותם תאים סרטנים הם במקור תאים נורמליים שעוברים איזה שהוא שיבוש ואותו שיבוש גורם להם להתחלק ללא הרף, יוצרים גידולים ואז מאיימים על חיי החולה. לכן הדילמה הייתה כך, האם מערכת החיסון מסוגלת בכל זאת לזהות את האיום הזה מבפנים, האיום שבא מבפנים, תאי סרטן, או בכלל מתעלמת? במהלך עשרות שנים היה ויכוח בנושא הזה והגיעו למסקנה לפני כ... 15 שנה שכן מערכת החיסון מסוגלת לזהות תאים סרטניים. הזיהוי הזה מושתת על יחידה מסוימת בתוך מערכת החיסון שאנחנו קוראים לה לימפוציטים מסוג T. אלו תאים שמסוגלים לעבור בגוף ולשחוק תא, תא, כל תא בגוף, לבדוק את התעודת זהות שיש לאותו תא, כי לכל תא בגוף יש תעודת זהות. ואם יש איזה חשד שאותו תא שינה במקצת את הזהות שלו והפך לסרטני, אותם תאי T מסוגלים לתקוף. הזיהוי הזה מבוצע על ידי בעצם מערכת של סריקה שיש לתאי T, אותם כלים מולקולריים שמאפשר לתאי T לבדוק כל תא. כאשר הזיהוי הזה משובש, או כאשר הוא לא נמצא אצל אנשים מסוימים, יש סבירות יותר גבוהה לפתר סרטן. לכן, מה שאנחנו עושים במעבדה זה קודם כל לזהות את אותם סורקים שמאפשרים לתאי T לזהות תאים סרטניים מזהים אותם אצל אנשים עם מערכת חיסון טובה שיש להם אפשרות כן להתמודד כנגד סרטן, מבודדים אותם ואז מעבירים אותם בעצם לתאים של חולים שאין להם את אותם סורקים. בכך אנחנו מתכנתים מחדש את התגובה של מערכת החיסון ואנחנו יוצרים בעצם אצל אותם חולים תאים שלא היו קיימים קודם, אבל שיש להם עכשיו כלי, כלי נשק שמאפשר להם לזהות ולהרוג בצורה ספציפית את הגידול הסרטני. בנוסף, אחד הדברים שאנחנו מפתחים הוא בעצם אפשרות גם להקנות לתאי T עמידות בפני כל מיני חומרים שתאי סרטן מפרישים כדי לדכא את התגובה של מערכת החיסון. אז יש לנו בעצם גם דרכים לשפר לא רק את הספציפיות, כלומר הזיהוי של תאי סרטן, אלא גם את האיכות של אותם תאים, אותם חיילים שיבואו ויילחמו כנגד תאים סרטניים.